אתה יודע מה אמרו לי שחקנים? אני אספר לך. אתה יודע מה אמרו לי שחקנים במכבי חיפה? אם על סמך ההרחקה הזו, שבוע לפני מכבי חיפה שיחקה בבלומפילד, מול מכבי תל אביב וסמי עופר, אמרו לי שחקנים במכבי חיפה, אם על סמך מה שקרה במנהרה בבאר שבע, לוקחים את אותו דבר, מנהרה, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אמר לי אחד השחקנים, אנחנו עולים במחצית השנייה, משחקים סטנגה. משער אחד לשער שני, שחקן שוער. אז תלכו לדרבי של מדריד, אתלטיקו נגד ריאל, ותראה מי המאמן, מי סימיון, ועד אחרון השחקנים של אתלטיקו, כולל ריאל, קללות זה עוד נחמד. מי מתייחס לבכלל לקללות? מי מתייחס לזה בכלל? אז אני אומר גם שחקנים שאמרו לי... שבאלף, ועוד מעט אני אגיד לך כי אני מסכים איתך כמעט בכל חוץ מדבר אחד, באלף אחוז, אם זה קורה תוך כדי משחק, משהו צהוב. השופט אומר לבנאדו ולרז מאיר להגיע, נותן לכל אחד צהוב במקרה הרע, הגרוע, וממשיך. נכון.